היי, אתם בעשר אצבעות, והיום נלמד למצוא חלק מכמות. באמצעות שברים ניתן לדבר על חלק מכמות. בואו נראה איך. כאן יש לי שובח עם כמה תאים, ומבקשים שאני אכניס ציפורים לרבע מהתאים. זוכרים מה זה רבע? רבע היא המנה המתקבלת מחלוקה של השלם לארבעה חלקים שווים. אז מה השלם שלנו? כאן מבקשים למלא רבע מהתאים. כלומר, השלם שלנו הוא התאים, כלל התאים. ויש לי פה 8. עכשיו, אנחנו צריכים 4 חלקים שווים. זאת אומרת, לחלק את 8 התאים ל-4 קבוצות שוות. אם אני אחלק אותם לזוגות כאלו, יהיו לי 4 קבוצות שוות. אז בשביל רבע אחד, אני צריכה קבוצה אחת, כלומר 2 תאים. אני אבחר 2, ואני אכניס את הציפורים אליהם. רבע משמונה זה 2. יפה, בואו נראה עוד דוגמה. עכשיו מבקשים שנכניס ציפורים לשני שליש מהתאים. אז כמו מקודם, השלם הוא כלל התאים, וכאן יש לי 1, 2, 3, 4 כפול 3, 12 תאים. אני לא בטוחה מה זה שני שלישים מ-12, אבל אפשר להתחיל בלמצוא שליש אחד ואז לקחת 2 כאלה. כדי למצוא שליש, נחלק את כלל התאים ל-3 קבוצות שוות. וכאן אפשר כבר לראות התאים מסודרים לי ב-3 שורות שוות. אז אפשר לראות שבכל קבוצה יהיו 4 תאים. כלומר, שליש אחד מ-12 תאים הם 4 תאים, אז שני שלישים הם פעמיים זה, כלומר 8 תאים. שימו לב שזה לא משנה באיזה 8 תאים אני שמה ציפורים. כל 8 תאים מהווים שני שלישים מסך כל התאים. אז נשים ככה. אבל מה אם השלם שלי היה אחר? אפשר לחשוב על אותה סיטואציה, רק שהפעם נדבר על שני שליש מהציפורים, ולא על שני שליש מהתאים. בואו נראה את זה רגע. אוקיי, אז כמה הם שני שליש מהציפורים? גם הפעם נחלק ל-3 קבוצות שוות. בואו נסדר אותם קצת כאן על העץ, שיהיה לנו נוח לראות את זה. אז כאן יש לנו קבוצה, וכאן יש לנו קבוצה, וכאן יש לנו קבוצה. ויוצא שבכל קבוצה יש לי 3 ציפורים. אז בשתי קבוצות כאלה יש לי 6 ציפורים, ובסך הכל יש 9 ציפורים על העץ. זאת אומרת ששליש מ-9 זה 3, ושני שליש מ-9 זה 6. אז בואו נשים 6 ציפורים בשובח. נשים אותם ככה. ו-6. אז ראינו ששני שליש מ-6 או מ-9 מתארים כמויות שונות. עד עכשיו היה לנו שלם נתון, למשל 8 תאים או 12 ציפורים, והתבקשנו למצוא חלק ממנו, למשל רבע או שני שליש. עכשיו נעבור למשהו קצת יותר מאתגר. אנחנו נבחר את השלם. יש לי פה ציפורים, ואני צריכה ליצור מהן קבוצה על החוטים, כך ששתי חמישיות מהציפורים יהיו ירוקות. טוב, אז אם אני צריכה שתי חמישיות, זה אומר שאני צריכה שיהיו לי איכשהו 5 קבוצות שוות של ציפורים, שבדיוק 2 מתוכן הן של ציפורים ירוקות. וזה לא משנה מה הגודל של כל קבוצה כזאת, נכון? אני יכולה שתהיה לי ציפור אחת בכל קבוצה, ואז בסך הכל יהיו לי 5 ציפורים, נגיד ככה. ואז אם אני רוצה ששתיים מתוכן יהיו ירוקות, אז נחליף שתי ציפורים בציפורים ירוקות, נגיד את זאת ואת זאת. ואז 2 מתוך 5 הציפורים הן ירוקות. אבל אני גם יכולה שבכל קבוצה יהיו לי יותר ציפורים, נגיד 2. אז אני אוסיף לזאת את זאת, ולזאת את זאת, ולזאת את זאת. וצריך לזכור שאני צריכה שתי קבוצות של ציפורים ירוקות. אז אני אוסיף לירוקה הזאת ירוקה אחרת, ולירוקה הזאת עוד ירוקה. סך הכל יש לי 10 ציפורים, ש4 מתוכן ירוקות. אגב, שאר הציפורים לא חייבות להיות כולן כחולות, נכון? אפשר לשים גם כמה כתומות, אז בואו נחליף נגיד את זאתי בכתום, וגם את זאתי בכתום. ועדיין יש לי 5 קבוצות שוות,
שבשתיים מתוכן יש ציפורים ירוקות, ובסך הכל שתי חמישיות של ציפורים ירוקות. וראינו ששתי חמישיות מחמש זה 2, ושתי חמישיות מ-10 זה 4. היי! אוקיי, בואו נסכם. כשהיינו צריכים למצוא חלק משלם או כמות נתונה, חילקנו את הכמות לקבוצות שוות. ובמקרה הזה, בגלל שזה היה רבע אחד, לקחנו חלק אחד, שהוא היה זוג תאים. ראינו ששבר יכול לתאר כמויות שונות, וזה תלוי לאיזה שלם הוא מתייחס. שבר ממה הוא? מ-12 תאים? מ-9 ציפורים? או אולי בכלל ממשהו אחר? ובסוף ראינו שכאשר אנחנו צריכים לבחור את השלם, מה שחשוב הוא מספר הקבוצות השוות, במקרה הזה 5. אבל גודל הקבוצות נתון לבחירתנו. נשים לב שלא כל שלם יכול להתאים, נכון? למשל, בדוגמה שראינו פה, אם היינו בוחרים 6 ציפורים, לא היינו יכולים לחלק אותן ל-5 קבוצות שוות. רוצים לחקור עוד אפשרויות של שלמים וכמויות? יש מלא פעילויות שמחכות לכם. כנסו ל-10 אצבעות.